טענה עתיקה נגד תורת הקבלה, שהמקובלים נוטים להגשים חס וחלילה את האל. הרי אחד מיסודותיה של היהדות זה שלאלוהים אין גוף ולא דמות הגוף. והנה המקובלים מדברים במושגים של הגשמה ממש בעולם האלוהי, מדברים על זיווגים, על הליכה, על ירידה ועלייה, ובכלל יש תיאורים ממש שהייתי אומר לקוחים מההוויות העולם הזה, שגרמו בעצם למבקריה של הקבלה לטעון שיש כאן הגשמה, לעומת השיטה הפילוסופית ביהדות, הנציג המרכזי שלה הרמב״ם, שהוא נחשב ליותר נקי מהדבר הזה, והוא מדבר על האלוהות במונחים מופשטים. אלא שכאן יש, הייתי אומר, אי הבנה מצערת שנובעת מזה ששתי האסכולות מדברות בשפה שונה. נגיד כך, משתמשים באותן המילים, אבל מתכוונים למשהו אחר. וכאן אולי נתחיל קודם כל בהערה קטנה של בעל התניא, הראש שושלת חב"ד, בספרו, ספרן של בינונים, שבו הוא מדבר על המושג דווקא שהתקבל מאריסטו דרך הפילוסופיה הדתית בישראל, דרך הרמב״ם, זה שהאלוה הוא גם היודע וגם הדעת וגם הידוע. בלי להיכנס לפרטים של האמירות האלה, דווקא המקובלים מאירים על כך שיש בכך מן ההגשמה, שלומר על הקדוש ברוך הוא איזושהי הגדרה, אפילו הגדרה מופשטת, הדבר הזה כבר לוקה בהגשמה, ולכן אמרו המקובלים, שמה שאמר רבנו הרמב״ם, שהקדוש ברוך הוא המדע והוא היודע והוא הידוע, הוא אמר זאת, כך אומר בעל התניא, מחב"ד דאצילות ומטה. מה זה חב"ד דאצילות? זאת אחת המדרגות של העולמות. אבל למעלה מחב"ד דאצילות, זה שמה אינסוף. על אינסוף אפשר לדבר בכלל. או כמו שאומר הזוהר, לית מחשבה תפיסה בך כלל. אז כאן אנחנו פה איזושהי אירוניה, שדווקא גדולי המקובלים מאשימים את הפילוסופים בהגשמה. אפשר לומר באיזשהו מקום שברגע שאנחנו נותנים הגדרה מופשטת לאלוהות, בסופו של דבר אנחנו נתנו הגדרה. מה שאין כן, המקובלים, שנזהרים מאוד ואומרים, תראה, בעצם בשורש המציאות אתה לא יכול אפילו להעלות אפילו הרהור. אין מחשבה מגיעה לשם בכלל. אז על מה אנחנו כן מדברים? אנחנו מדברים על ההתגלויות, על הספירות. עולם הספירות זה האופן שבו האלוה מזמין את עצמו אל הנברא. 10 הספירות, 4 עולמות, אצילות בריאה, יצירה ועשייה, וכל המהלכים הגדולים של הצמצום, השבירה והתיקון, כל אלה הם גילויים. דווקא לגילויים האלה אנחנו יכולים דווקא לקרוא בשם גוף. ואדרבה, השימוש בביטויים הגופניים כלפי ההערות האלה, זה מה שמציל אותנו מן ההגשמה. כי כל בר דעת מבין שכשאנחנו מדברים על אוזניים ועיניים וציפורניים באלוהות, אנחנו לא מדברים על שורש השורשים, אלא על ההתגלויות בלבד. יוצא שאדרבה, ההגזמה בתיאורים הגשמיים שאנחנו מוצאים בספר הזוהר ובאריזל, דווקא ההגזמה הזאת היא זו שמצילה אותנו מן ההגשמה. למשל, כשאנחנו מדברים על הדקנה אילה, הזקן העליון, כשמתואר בפרטי פרטים בספר ההדרה, כל מיני פרטים של השערות ושל השפם ושל הפאות כביכול באלוהות, כולנו מבינים שאנחנו מדברים במונחים עליונים שהם למעלה מן התפיסה של האדם, ושאנחנו לא מדברים על שורש השורשים, על האלוהות עצמה. מה שאין כן, אם במקום זקן היינו משתמשים למשל בביטוי חוכמה, כי הרי הזקן מורה על החוכמה, אז היה מתגנב בתוך הנפש שלנו איזשהו הרהור. היינו חושבים שהחוכמה האלוהית והחוכמה של האדם, יש דמיון כלשהו ביניהם, וזה מה שהיה מפיל אותנו אל ההגשמה. אם כן, מוצלים הם המקובלים מן ההאשמה החמורה של הגשמה, ואדרבה, הם אלה המובילים אותנו אל האמונה האמיתית. למשל, אם נשים לב, ששתי הספירות הראשונות בקבלה נקראים גם כתר וחוכמה, אבל גם עין ויש. אז אנחנו מבינים שהביטויים האלה, עין ויש, הם קטגוריות של המחשבה האנושית, מתארים את האלוהות דרך התפיסה של האדם. יש, דהיינו חוכמה, זה בעצם השורש של האמירה שיש אלוהים. והאין, זהו השורש של האמירה של האתאיסטים, שאומרים שאין אלוהים. אבל אומר לך ספר הזוהר, הקדוש ברוך הוא זה שברא את היש, והוא זה שברא את העין, ולמעלה מן המחשבות האלה. ודווקא מתוך ההתרגלות למושגים האלה, אנחנו מתקרבים אל האמונה בטהרתה.